שלום לכולם. בוא נעשה לכם סיור באחד הבתים שאנחנו מאוד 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 אוהבים. החזית שלו יפה, כלילה, מודרנית. עוד יבואו חיפויים. תראו איזה יופי הפרגולה, ציקת בטון, תראו את העבודה של הטיח, איזה ניתוק יפה זה עושה. בוא נכניס אתכם לבית מהצד, כי בחזית שלנו סגור. תראו איזה יופי, תראו את הבריכה מהסלון, גובה של התקרה 4 מטר, בית מטורף, אזור של המטבח, כל האזור של החדרים. בואו ניכנס מהצד של הבריכה רגע. חלון הריצום סביבה בחוץ, תראו את הבריכה, איזה גודל, 3 על 9.5, בריכה מטמטמת, חדר שינה הורים, יציאה לבריכה. תראו איזה יופי, איזה רחבה, איזה אופן ספייס, תענוג של בית. פה כל האזור של החדרים, הכי חשוב זה זה, חדר הורים, פותחים את הווילון בבוקר, שבת בבוקר, את זה מה שרואים, את כל הכחול היפה הזה ואת הצמחייה, אליפות של בית.